אני יובל כחלון, בן 17 וחצי, יושב ראש מועצת התלמידים והנוער הארצית, והקשר שלנו עם עמותת טוב יחד הוא ככה קשר מאוד משמעותי. אנחנו כמועצה ארצית, כגוף המייצג של בני הנוער, שמנו לעצמנו כמטרה את הנושא הזה של אחדות ושל מעורבות ושל ליצור דברים ביחד כדי באמת להוביל איזשהו שינוי. אותם הערכים שמובילים את העמותה, בחרנו ככה לאחד כוחות, אם זה שאנחנו יושבים באותם ועדות לשיפור תדמית בני הנוער, אם זה שאנחנו באמת בקשר משותף כדי לייצר איזשהו תהליך של שינוי שהוא ארוך טווח, שהוא קצת לוקח לו זמן, אבל בסוף אנחנו נצליח להגיע אליו. בני נוער מודעים היום לפעילות העמותה, לוקחים בה חלק ובאמת ככה מנסים כמה שיותר לעורר את הנושאים האלה, כדי שבאמת אנחנו נצליח עם הזמן לשלב את זה הלאה ולהמשיך עם זה. אחד הדברים המשמעותיים שבו אנחנו משתפים פעולה הוא בעצם צוות שיפור תדמית בני הנוער, בו אנחנו ביחד עם העמותה יושבים עם מומחים, פרופסורים ובני נוער, כדי באמת לחשוב איך אנחנו משפרים את תדמית בני הנוער, שבני הנוער היום כן תורם, כן נוער תורם, נוער עוזר, אבל איך אנחנו הופכים אותו למשמעותי יותר, וגם כלפי התקשורת איך הופכים את זה למוכר יותר לכולם. משהו ככה מאוד רציני שאנחנו לוקחים אותו בשתי ידיים.